זה תמיד מאתגר לבוא לעשות שיעורים במקומות שאתה לא יודע מי יהיה הקהל. כי אתה אף פעם לא יודע איזה אוכל לבשל. אתה תמיד צריך לנחש ולזרוק חצים באפלה, ואז כשאתה מכין אוכל וחתכתי וקצצתי ורק את השום לקח לי שעתיים לקלף ולהכין את הכל, ובסוף האוכל לא מתאים לקסטמר, אז it's always disappointed. אני יכול לבשל את זה, להביא את האור, את הדיש הזה, להגיש אותו במקום אחר, אבל הקסטמר צריך להיות מתאים. אז קשה מאוד, כשאני בא ליזדים אני יודע בדיוק מהקהל, כשאני בא למוסיוף אני יודע כבר להכין את השיעורים מראש, לכן השיעורים יוצאים מוצלחים שם, כי אני יודע מי הקהל, אז אני יודע מה לבשל להם. אבל כשאומרים לי תבוא, עושים לך שיעור, ואתה בא ואתה רואה פרצופים אחרים לגמרי, סגנון אחר ממה שחשבת שיהיה, אז אתה מבין שכל השיעור לא מתאים. אז צריך להחליף דיסק תוך כדי ולאלתר, ולנסות לרצות אתכם, קודם כל שתיצאו מפה עם משהו, ושכן תשמחו במה שהכנו. אז לפעמים אין ברירה, אז אני צריך להוציא מהשרוול כל מיני ברשלוף, ברגע אחד כל מיני דישים מהמקפיא, ו-to defrost it, אז מקווה שיצא משהו שבאמת יחזק את כולנו. קודם כל אנחנו רואים את המצב העגום בארץ ישראל והמלחמה שעומדת להגיע בשיאה. אם אנשים לא רואים את זה טוב, אז אני אפתח לכם את העיניים, הולך להיות קטסטרופה גדולה. אני לא באתי להפחיד אף אחד ואני לא אוהב את כל ההפחדות האלה, זה לא הסגנון שלי. אני מציין עובדות, מי שרוצה לפחד, שפחד. אני לא מפחיד אף אחד אף פעם, עד רבה תמיד אני נותן דרכים שחזל לימדו אותנו להינצל. אבל כשאתה פותח את העיניים ואתה מסתכל ימינה ושמאלה ואתה רואה את המצב העגום של מדינת ישראל וההנהגה הכושלת, חסרת כל תוכנית, אני לא מדבר על היום שאחרי, אני מדבר על היום של אתמול, לא על היום של מחר, שכבר זה אתה רואה את ההנהגה הכושלת ואיך הקדוש ברוך הוא שם אותנו בידיים של הציונים ושם אותנו בידיים של חילונים, של אנשים שאין להם בכלל ריח של תורה ולא מתייחסים בכלל לתורה ולא מייחסים לתורה שום חשיבות. אתה רואה שתשע שופטים, פאנל של תשע שופטים החליט ברוב פה אחד, אתה מדבר שם על שלושה שופטים שיש להם כיפה סרוגה, אז לפחות אתם עם הכיפה סרוגה שכביכול, זה סתם קסטח ששמו אותם שם, בשביל להגיד כאילו אנחנו באים לייצג את כל החברה הישראלית. הרי החברה הישראלית היא פסיפס אנושי רבגוני, שאני לא חושב שיש מדינה שיש בה כל כך הרבה דעות, זרמים שהתקבצו ביחד למקום אחד. אני כבר לא מדבר על עדות ממקומות שונים, אני מדבר על תיאולוגיות שונות, אידיאולוגיות שונות. אתה רואה כל כך הרבה סגנונות, עדות, זה שים בצד, אבל הוא הדין שאתה רואה שם קיבוץ של דתות, של כתות, ועל זה אומרת, הגמרא לא נחרבה ירושלים עד שנעשתה 24 כיתות, כך אומר רבי יוחנן. כל כך הרבה התפלגו בדעות שלהם, אתה רואה את הקטסטרופה שמתחוללת עכשיו במדינה, זה כבר לא רק מה שהיה באוקטובר 7, אלא מה שקורה אחרי אוקטובר 7 אפילו עוד יותר גרוע. החברה הולכת ומאבדת את כושר ההנהגה שלה, התפרקות טוטלית של הלכידות הלאומית, אתה משתומם לראות בדיוק את אותם תסמינים של מה שהיה לפני חורבן בית שני. אנשים חושבים שההיסטוריה חדשה, פתאום משהו חדש יקרה. כלום לא חדש, וחז"ל אומרים, ההיסטוריה חוזרת על עצמה, ואין חדש תחת השמש, ודפוסי התנהגות, מה שהיה הוא שיהיה. וכל הדפוסי התנהגות שלפני חורבן בית ראשון, הרמזים מהשמיים, האותות שהקדוש ברוך הוא נתן מהשמיים, זה בדיוק מה שקרה לפני חורבן בית שני. ומה שהיה לפני חורבן בית שני זה הדברים שהיו לפני השואה, ומה שאתה רואה לפני השואה זה דברים שאוהבים היום. אז רק עיוור לא רואה שקטסטרופה, שואה, חורבן עומד לבוא. רק עיוור לא פותח את העיניים ימינה ושמאלה ומסתכל מה הולך לקרות. כי מה שהולך לקרות זה טרגדיות עצומות. רק מה? אתה בוחר לתלות את זה בכל מיני תרחישים ותהליכים פוליטיים, מדיניים, משפטיים. יש לך כל מיני רעיונות לתלות את זה בדברים כאילו שמשהו התחדש בעולם. לפני שבא שואה, היו
תסמינים של טרום שואה. לפני שבא חורבן הבית שני, אומרת הגמרא בלמיטט במסכת יומא, לפני שנחרב בית שני, כוכב שביט מעל ירושלים היה בצורת חרב, 40 שנה. והיו אנשים משתוממים לראות חרב מעל ירושלים, והיו באים לרבן יוחנן בן זכאי ושואלים אותו זה למה, אמר להם תפסיקו את השנאה, תפסיקו את ההפגנות, תפסיקו את המתיחות הזאת, תהיו ביחד. לא אמרה הגמרא ביומא דף ט' לא נחרב בית שני אלא על שנאת חינם, בית ראשון נחרב על שפיכות דמים, גילוי עריות עבודה זרה, שאלה היסודות של כל הדת, שחזל אומרים בפסחים חפי יערק ואל יעבור שלושת אלה. וזה נפסק שולחן ארוך יורד עקוף נון זין סעיף א', יערק ואל יעבור. הגמרא אומרת, עיני מסכת סנדרין, היה מעשה באחד שנכנס תינה בליבו על איזו ריבה, ריבה זאת היא בחורה, ונפל למשקע ולא יכל לזוז, ובאו הרופאים ואמרו, אם הוא לא יעשה איתה מעשה הוא מת. אומרת הגמרא, באו לחכמים, שאלו אותה מה לעשות, אמרו לא ימות ולא יעשה איתה מעשה. אמרו החכמים, אתם יודעים מה? לפחות ידבר איתה. אמרו החכמים, ימות ולא ידבר איתה. אמרו לו הרופאים, טוב, תצילו אותו, כל המציל נפש בישראל, כאילו מציל עולם ומלואו. שימו פרגוד, הוא לא יראה אותה. היום היו אומרים, שדברו בטלפון. אמרו חזל ימות ולא ישימו פרגוד, ימות ולא ידבר בטלפון. למה אם אתה תמצא פרצה קלה שבקלה יצר הרע כבר יפתח לך אותו כמו פתחו של אולם. הוא רק מחפש את הפתח של המחט, הוא יפתח לך את זה כמו פתחו של אולם. גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה זה היסודות של הדת, ימות ולא יעבור. וחזל אומרים ששנאת חינם שקולה כמו שלושת אלה. על מה נחרב בית שני? על שנאת חינם. בית שני היה הרבה יותר מפואר ממה שבנו אותו עולי בבל. הגמרא אומרת באוריות דף ג' כשבנו את בית שני בהתחלה, אז קולות הבכי של הזקנים שראו את הבית של שלמה שנבוכדנצר החריב, התערבבו עם קולות הצחוק של הצעירים שבנו עכשיו את הבית. הם לא הבינו את ההבדלים ואת ההפרשים מה אלה מפסידים. אלה הסכנים שהיו בבית שני, הרי בין חורבן בית ראשון לבית שני 70 שנה. בתום 70 שנה לגלות בבל אפקוד אתכם, ככה הקדוש ברוך הוא אומר לנביא ירמיה. אז אלה שהיו בבית שני ובנו אותו, ראו הסכנים, הם ראו את הבית הראשון. עכשיו הם רואים את הבית שני, בוכים. אומרים, מה זה לעומת מה שאיזה בית בנה שלמה? אומרת הגמרא שמלכת שבא נכנסה לירושלים, הסתכלה על הבית, אמרה, לקח לה איזה כמה דקות להתעשת אחרי שהיא ראתה את הבית. היא דיברה עם החברות שלה ופתאום זה היה משהו כזה. לא ימינה. ואמרה לשלמה תבוא אליי והוא נרקן אליה. ואמר לה מה העניין? אמרה לה כל מה שסיפרו לי על הבית הזה לא האמנתי. היללו, שיבחו, פיירו, אמרו לי איזה בית, איזה יופי, איזה ארכיטקטורה, איזה הנדסאות, איזה מהנדסים. הכל הוא הביא לפה, לא האמנתי. עכשיו שהעיניים שלי רואות את הבית, לא הוגד לי אפילו החצי. אפילו חצי מהשבח לא הוגד לי, מרוב שתבינו כמה הבית של שלמה היה מפואר. ובסוף שלמה בא על מלכת שבא, יש אומרים גייר אותה, ויצא מהם נבוכדנצר שהחריב את הבית. יצא של נבוכדנצר, זה בן של שלמה המלך, כך כותב סדר הדורות. ויש אומרים בן בנו, יצא מהם בת ומאותו בת יצא נבוכדנצר. אבל בן הנכד, בן הבן, בכל מקרה מי החריב את הבית הראשון? צאצא שלמה המלך. ככה יוצא, פלא עצום, חידוש עצום, לא האמנתי שקראתי את זה. אבל על מה חזל אומרים? שהבית השני נחרב על שנאת חינם. אם אתה לא רואה את התהליכים המדיניים מה קורה כבר בשנתיים האחרונות במדינת ישראל ובחברה הישראלית שאיבדה את כושר התפקוד שלה, הלכידות שלה, ויש שנאה עצומה, עצומה בתוך, מגמתית, נגד הדת, נגד התורה, נגד משה עבדו. תשעה שופטים החליטו היום פה אחד שמגייסים את בני הישיבות. אתה יודע כמה יש לך בכלל אלה שהם פייטרים, הם מכלל הצבא? 10%. 10% מכלל הצבא. טוב, איפה עוד 90%? 90% לוגיסטיקה. ג'ובניקי, מה שנקרא 804. בא ב-8 עושה 0, עוזב ב-4. ככה קוראים את זה, 804. נו, ג'ובניקים.
מי צמצם את הצבא אם לא שלושת הרמטכ"לים האחרונים שהיו בצבא שאמרו כבר לא יהיה מלחמות, נגמר, צריך חיל אוויר חזק, כל החיר הביתה, מי צמצם את הצבא? זהו, אתה מבין שיש לך פושעים שנמצאים בנקודות מפתח, כאלה שהם ערב רב, שכל מה שמעניין אותם זה פוליטיקה קטנה לצורך קידום אינטרסים אישיים וקידום הפוליטיקה שלהם, התפקידים שלהם, ולא מעניין אותם, עלה בבעלה שימותו חיילים חס ושלום, שתלך המדינה, בוא נשרוף את המועדון. ואנחנו בתור אנשים מאמינים צריכים להבין מה זאת עשה אלוהים לנו. אתה צריך להבין באיזה תקופה אתה חי. כי ישאלו אותך, למה לא פתחת את העיניים שלך, למה לא הבנת? עכשיו, אם לא היו דברים מעולם, וזה פעם ראשונה שאנחנו עדים לתרחישים כאלה, אז חצי נחמה, לא היה לך מילי ללמוד. אבל אומר משה רבנו בשירת האזינו, האזינו השמיים ודבר אב תשמע הארץ אמרי פי ערוף כמטרת לקחי תזל קטל למרתי. מה הוא אומר שמה? בינו שנות ודור ודור, שעל אביך ויגדך סקניך ויאמרו לך, מאנחל עליון גויים, תבדוק. תסתכל, תשאל את הסקנים, תסתכל מה היה, תסתכל מה קרה לפני, תסתכל מה היה לפני התרחישים שקדמו לשואה, שהחריבה 6 מיליון יהודים, חרון אף שלא שמענו כדוגמתו מאז חורבן בית שני. מה שהיה כאן במדינה, מה שקורה עכשיו, זה אותם תסמינים. למתת מסכת יומה, הגמרא אומרת 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש, כוכב שביט בצורת חרב מעל ירושלים, ובא רבן יוחנן בן זכאי, אמר להם, תחזרו בתשובה, לא הקשיבו. 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש, דלתות בית המקדש היו נפתחות מעליהן בלילה, אחרי שנעלו אותם, על סורג, על בריח, סגרו את הדלתות, היו נפתחות לבד, המנעול היה מתפרק, והיו הדלתות נפתחות לבד. והיו שואלים את רבן יוחנן בן זכאי, הוא היה גדול הדור אז. מה זה? אמר להם, רומזים לנו מהשמיים, שלא משנה אם יהיה חיל ויהיה כוח ויהיה צבא ויהיה הכל, הקדוש ברוך הוא כשהוא רוצה, הוא פותח את הדלתות ונותן לאויבים להיכנס. עד שפחדו כבר, העם פחד בלילה, היו שומעים את דלתות בית המקדש נפתחות בלילה ונתרקות, כל ירושלים היו שומעים את זה, היה פחד אלוקים, עד שגער בהם רבן יוחנן בן זכאי, אמר להם, איכל איכל מפני מה אתה מבעית, יודע אני שסופך להיחרב, וכבר התנבא הנביא עידו עליך, פתח לבנון דלתך ותאכל אש בארזיך, והפסיקו הדלתות להיפתח. 40 שנה קודם חורבן בית המקדש, אומרת הגמרא, סעיר לעזאזל לא היה נעשה איברים איברים. יום הכיפורים היו לוקחים סעיר המשתלח לעזאזל יום עד אף סמך זין. והגמרא אומרת שהיה דוחף אותו מהצוק, יש אומרים זה במעלה אדומים, שמה הצוק הזה. היה דוחף אותו מהצוק את הסעיר, וכל המלאכי חבלה שעם ישראל יצרו מהאבונות שלהם, במקום שיוכלו אותנו חס ושלום, את מי שעשה את העבירות, אוכלים את הסעיר המשתלח וכאילו עושים לו איזה מים אחרונים, קוף פי א', מסכת שולחן ארוך, אור החיים, מים אחרונים חובה. חולין דף קופי. אז מים אחרונים חובה, חזל מביאים בקופי חולין, למה? בגלל מלח סדומית. אז פעם היו לוקחים את המלח ככה, לא היה מלחיות, אז היו לוקחים את המלח ככה, אז אומרים לך מים אחרונים חובה, בשביל שאם יהיה לך מים, זה מלח כל כך חזק, שאם תנקה את העיניים שלך, אתה עלול להתעבר. זה על דרך הפשט. על דרך הסוד, היום אף אחד אין מלח כזה ואין כלום, אבל תקנה שחזל תקנו לא זזה ממקומה. ועל דרך הסוד, מים אחרונים חובה זה כדי לתת לסטרא אחרא משהו, כמו שכותב פרשת שמיני, בן איש חי שנה ראשונה, אות יוד, אומר, זה חלק רשע מאלוהים, ראשי תיבות אחר, לרמוז לך, נותנים לסטרא אחרא קצת מים אחרונים חובה. ככה היו נותנים, והערכתי בזה בשוט שלי, מרכבות ארגמן, חלק א' סימן ו', הבאתי איזה 13 מקורות שעושים מים אחרונים חובה. משהו לסטרא אחרא, משהו ליצר הרע. שבירת כוס בחתונה, למה? מים אחרונים חובה. על דרך הפשט, זה לא מה שחזל מביאים בלמד א' ברכות, למה? לצנן את השמחה. אבל זה לא מה שכתוב שם לפי המקובלים, לפי המקובלים הטעם, בשביל שהסטרא אחרא סונט ריוניינט. היא שונאת שאנחנו מייחדים את הקלה והחתן שהיו פלגה גופה, סמך ג' יבמות. אז מה עושים? שוברים את הכוס, אומרים לה, הנה, קחי את השברים האלה ותעזבי את הזוג שייחדנו אותם פה. עגל, בתפילין יש לך שערות של עגל. מכל בעלי החיים לא מצאתם שום שערות רק של העגל, שהזכיר לנו את חטא העגל במדבר?
אלא מה? סטרה אחלה, לתת לה איזה משהו. כל אחד צריך לתת משהו מים אחרונים חובה. אני תמיד אומר, כל מי שעשה לך איזה טובה בחיים, בחיים אל תיקח את זה חינם. תמיד תדע לתת לו מים אחרונים חובה. פה איזה ספר, פה איזה מתנה, פה איזה לולב, פה תקנה לו איזה משהו לפסח, פה. תמיד תעשה מים אחרונים חובה, כי זה ישבר. אתה לא תצליח להחזיק מעמד עם אף אחד אם אתה לא תדע לתת מים אחרונים חובה. במילים, בחיוכים, בקומפלימנטים, בממון, תמיד תעשה מים אחרונים חובה. ואני מכיר הרבה כאלה שלא יודעים לעשות את זה, וכולם התרחקו מהם. אישה שלהם, הילדים שלהם, כולם מרוחקים מהם. כי מים אחרונים? חובה. אז חזל אומרים בסמך זין במסכת יומה, גם הסעיר המשתלח היה כעין הדבר הזה. מה היו עושים בסעיר המשתלח? היה דוחף אותו לצוק, ולא היה מגיע לחצי הצוק עד שהיה נעשה כולו איברים איברים. כל המלאכי חבלה שכל עם ישראל יצרו מעוונות שלהם במשך כל השנה כולה, קפצו על הסעיר הזה, כל אחד לקח ממנו פיס, ואז עזבו אותנו המשחיתים. ולא יכלו לעשות לנו שום דבר. אומרת הגמרא שמה, ש-40 שנה קודם חורבן בית המקדש, 40 ימי כיפור, היה זורק את השעיר, ולא היה נעשה איברים איברים. אתה יודע מה זה? בניין של 20 קומות, גובה, זורקים את הגדי, את השעיר, ולא קורה לכלום. הוא יורד למטה, הוא ממשיך ללכת. לומר להם שהמשחיתים לא מתרצים כבר בסעיר. הם רוצים את הבני אדם. הם רוצים את ישראל. הם רוצים את החוטאים. אז מה הוא היה עושה? סנפלינג. יורד עם חבל ללמטה והורג אותו. אבל זה לא זה. המטרה היא לא שהוא ימות. המטרה שהמלאכים המשחיתים יעזבו אותנו ולא עזבו אותנו. החברה כל כך העמיקה בשחיתות. עד שהיו קונים את הכהונה בדמים. כל הרבנות נהייתה מסחרה אחת גדולה בבית שני. הכל נהיה, שמור לי ואשמור לך, תבחר בי, אני אבחר בך. ואומרת הגמרא שמה ביודחת יומה, 18, במסכת יומה, 18 תרכבי זהב, עיל תמרת בת ביתוס ליאנאי מלכה דלאוקמה, יהושע בן גם לבעלה כהן גדול. שמעת? כהן גדול אמור להיות האיש הכי קדוש, שנכנס למקום הכי קדוש, ביום הכי קדוש, בזמן הכי קדוש. מה היא עשתה? היא רצתה שבעלה יהיה כהן גדול, יהושע בן גמלה. שמה צ'ק שמן לינאי המלך, שינאי היה רשע מנובל שונאת הדתיים. הגמרא אומרת עליו קיבל לשון הרע במסכת קידושין מאלעזר בן פוירה, מנובל היה ינאי המלך, אח של שלום ציון המלכה שהייתה צדקת, אחות שמעון בן שטח. תראה מה זה, מה היה שמה, ומה בסוף קרה, העמיד אותו. וכל אחד, חזל אומרים, יראת השם תוסיף ימים ושנות רשעים תקצורנה, יומה דפתית. יראת השם תוסיף ימים זה בית ראשון, ושנות רשעים תקצורנה בית שני. בית ראשון עמד 410 שנה עד שבא נבוכדנצר והחריב אותו. בית שני עמד 420 שנה עד שבא טיטוס המנובל והחריב אותו. כמה כהנים גדולים היו בבית שני? 300 כהנים גדולים. תוציא מהם 80 שנה של יוחנן כהן גדול שהיה צדיק. 80 שנה היה צדיק. בסוף הפך להיות צדוקי, הוריד את הכיפה והלך לבודה בר. דף חפתת מסכת ברכות, לעולם על לסמוך אדם על עצמו לעולם. למה? שהרי יוחנן כהן גדול 80 שנה שימש בכהונה גדולה ובסוף הפך להיות צדוקי, לא האמין בדרך הפרושים שהלכו באבותינו מעולם, 80 שנה. תוציא 40 שנה שמעון הצדיק, תוציא עוד 10 שנים אלעזר בן חרסום ועוד 11 שנים ישמעאל בן פאבי. אז כמה יוצא? 80 ועוד 40 ועוד 10 ועוד 11, כל זה פחות 420, מה שנשאר לחלק ל-300 כהנים גדולים, יוצא לך 0.88888, פחות קצת יותר מ-8 חודש כל כהן גדול. איך זה יכול להיות? לא השלימו אפילו שנתם. אפילו שנתם, חזל אומרים שהיו רוצחים אחד את השני כדי להיות כהנים גדולים. העמיק, השחיתות כל כך העמיק בחברה הישראלית, שלא יכל לסבול הקדוש ברוך הוא אותם, עד שאמר חייב צירוף כללי. חייב צירוף כללי. אז נתן רמזים. כוכב שביט בצורת חרב,
השעיר המשתלח לעזאזל לא הופך להיות, לא הופך להיות איברים איברים, דלתות בית המקדש היו נפתחות מעליהם, השני שהיו קושרים על השעיר, לוקחים צמר, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשנים ילבינו, אם יעדים וכתולה כצמר יהיו, לוקחים צמר בצבע אדום, וקושרים אותו לשעיר, אחד להשם, היו עושים גורל, אחד להשם, אחד לעזאזל, לוקחים את הגורל להשם, וכשהוא היה מת ונעשה איברים איברים, הצמר היה מלבין. לא הלבין הצמר 40 שנה לומר להם שעמידת הדין רותחת עליהם. הביא להם את אספסיאנוס המנובל מרומא, וצר על ירושלים 3 שבועות. ולא חזרו בתשובה. והראה להם איני עינק כמה אני כועס עליכם כבר 40 שנה, לא הבאתי לכם את אספסיאנוס, עוד ועוד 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 סימנים ועוד רמזים ולא רוצים להתעורר. בסוף מה קרה? החריב את ירושלים, 1,200,000 איש נרצחו במלחמה, כותב יוסיפון, ועוד 1,000,000 גלו לרומא להיות עבדים. מי בנה את הקוליסיאום ברומא? מי בנה את שער הניצחון ברומא? מי בנה את ארמון הקיסרים ברומא? מי בנה את המקדש ליופיטר, לאליל יופיטר ברומא? יהודים. מהכסף של מי? של היהודים. הגמרא אומרת בנונזיין במסכת גיטין, אפילו אוצרות שהיו מוטמנים בתוך הקירות של ירושלים, הכל בזז טיטוס. איך אומרת הגמרא בברכות דף ת' לעניין ביזה אחרת, כולכם מכירים, עשו אותה כמצולה שאין בה דגים או כמצודה שאין בה דגן. על מה זה נאמר? על ישראל שבזזו את כל האוצרות של מצרים. שאלה אישה מהשכנתי ושמעת ראו לכסף לזהב וסמלות, את כל ירושלים, את כל מצרים רוקנו, להבדיל ככה היה בכללות. טיטוס את כל ירושלים רוקן, כל האימפריה הרומית סגסגה, ישבה לבטח בעין מחריד, והיהודים בנו להם את הכל בתור עבדים, לא רצו לעלות מס חצי השקל לירושלים, יעלו מס לאליל יופיטר, זה אחד המיסים היחידים שרק העם היהודי נדרש לשלם, כדי להחזיק את העבודה זרה, זה היה לצנינים בעיני העיניים של היהודים, תראה לאיזה שפל הם ירדו, ממה? ממה? כי לא רצו להיכנע לומר תאינו, לא רצו להיכנע לומר אנחנו צריכים לחזור בתשובה. ובסוף תראה מה קרה להם. ירדו מטה מטה ל-2,000 שנות גלות. עד היום אנחנו סובלים את הגלות הזאת בגלל השנאת חינם שעד היום מרקדת בינינו. כותף החפץ חיים שלו יבנה בית המקדש השלישי עד שהאבון הזה יתוקן. מתי האבון הזה יתוקן? הרי אתה רואה שנהיה יותר ויותר גרוע. ההפגנות הפרו-פלסטיניות בעולם פי 1,000 יותר בכמות ובאיכות מההפגנות הפרו-ישראליות. ההסברה הישראלית כושלת. ראש הממשלה כושל, שר הביטחון כושל, הרמטכ"ל כושל. אלה אנשים שעוד מחזיקים ב10 אצבעות בציפורניים שלהם אחרי תהליכים והחלטות בלי יראת שמיים, בלי לשאול חכמים, בלי לקבל סייעתא דשמיא. תגידו לי, אנחנו מפסידים או מרוויחים את המלחמה הזאת? מנצחים? יכול להיות בעולם? בוא תסתכל ימינה ושמאלה, בוא תסתכל. חוץ מהבעיות של החברה הישראלית שהולכת ופותחת פער של שנאת חינם שאי אפשר לגשר, לא יעזור. כמו בבית שני היה חייב חורבן, גם עכשיו זה עומד להגיע. אבל ירמיה היה צועק, תחזרו בתשובה, זה עומד להגיע. רבן יוחנן היה צועק, תחזרו בתשובה, זה עומד להגיע. ולא מקשיבים, לא מאמינים שזה יגיע. לא מאמינים שברגע אחד הקדוש ברוך הוא יכול לפרק ואין מדינת ישראל, ולא יהיה מדינת ישראל. מה אתה תעשה אז, אה? מה תעשה אז? אתה חושב שזה מצחק? אתה צריך להבין באיזה תקופה אנחנו חיים, באיזה קטסטרופה, משהו עומד להשתנות בהיסטוריה. למה? כי כמו שהיה צירוף כללי, זה אני, מה שאני מביא לכם זה דברי רבנו הארי, האמת שזה הרמק בשער הכוונות, דף א' עמוד א' בטור ב'. הוא כותב שמה שהיה צריך צירוף כללי, כבר לא יעזור להם שיבואו הנביאים ויחריכו אותם שיחזרו בתשובה. יכול להיות כזה שנאה לדת? אה? כל ההחלטות של בית המשפט באופן מגמתי נגד התורה? יש לך 3 חופשי כיפה. איפה אתם? לא יודעים את ערך התורה? כנראה שלא. כנראה שלא, הולכים לשפוט בהרכאות. כנראה שלא. אתם אין לכם הבנה בכלל מה זה התורה? ועכשיו עד היום עוד היה עוד את התורה שהמדינה עוד הייתה מממנת את הישיבות, עכשיו רוצים לסגור את הברזים, הולך לבוא שואה.
הולך לבוא שואה, וברוך השם כבר גייסו 85 מיליון שקל כדי להחזיק את הישיבות, את מה שהמדינה לא רוצה להחזיק, אבל את הערבים הם כן יחזיקו. אתה מבין איזה באבסורד אתה חי בו? וכשאתה מסתכל ימינה ושמאלה על התקופה שאתה חי בה, אתה מבין שמשהו גדול מאוד עומד לקרות. איבדת את התמיכה הבינלאומית, נכנסת לרשימה השחורה של האום, ביחד עם ארגונים נחותים של, של, של טרור. אתה וחמאס באותה רשימה אצל, אצל האום. אתה מבין כאילו לאן הגענו, לאיזה כשל הסברתי אנחנו נמצאים בו? האינפלציה עלתה, האשראי ירד, הריבית עלתה, המדינה עלה לכל המלחמה טריליון שקל בינתיים, הצפון חרב, הדרום חרב, אנשים נמצאים כבר שנה כמעט בבתי מלון, 10 נפשות בחדר סגורים, מה אתה חושב, בית מלון זה כיף? מה זה, הסוויטות של לאס וגאס? לא! אנשים חיים כמו קופסת סרדינים. אני כל היום כשאני הולך לישיבה, אני רואה אותם מחוץ למלון, יושבים על המדרגות, מעשנים סיגריה, כבר לא יודעים את נפשם, מה עושים? אין כמו הבית שלך, אפילו שאתה הולך לבית מלון, כשאתה חוזר, פותח את הדלת, אין כמו הבית, אין כמו הבית, אפילו תהיה בית מלון 20 כוכבים, אין כמו הבית. אתה יודע כמה כסף זה עולה למדינה לממן את כל המלונות האלה? אתה יודע כמה כסף עולה למדינה? עכשיו אני שואל אתכם, אתה תסתכל קצת, תסתכל, למה אני, מה אני, מה, מה, מה שאני אומר עכשיו זה רובה פרח? זה הרי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אגיד. שאנחנו נראה איפה אנחנו חיים ומה התפקיד שלנו ומה מוטל עלינו. What's the next step? What's the next step? And it's going to be disaster. ואם אתה לא רואה שזה הולך להיות דיזאסטר, זה בגלל שאתה עיוור ואתה לא קורא את המפה. אין לך כבר תמיכה בינלאומית? המדינה עומדת לקרוס מבחינה ביטחונית? למה? למה? האמריקאים לא רוצים להזרים נשק. לא רוצים להזרים נשק, מחזיקים אותך מלמטה, מה אתה עושה עכשיו? אין לך נשק. אתה יודע שאת את הצו 8 של המילואימניקים כבר, המילואימניקים היפים, כמה אתה יכול למשוך אותם? צריך להחזיר אותם הביתה. אז מביאים לך כל מיני רובעים של מסכנים, של כל מיני מתחילים, חיילים בשר טרי, שלא סיימו קורסים, ומכניסים אותם לתוך המלחמה. והם לא יודעים כלום, הם לא סיימו אפילו קורסים, איך נכנסים לבית? אתה יודע, כל בית בעזה בחזקת ממולכד. לא, והם לא יודעים כלום. אז מה עושים? לפני שמכניסים חיילים לתוך מתחם, צריך להביא כלבים של יחידת עוקץ, או רחפנים, או צריך להביא חיילי הנדסה שיודעים להסתכל על חוטים, על חוטי דייג, חוטי כל מיני מלכודים. לא עושים את זה, כי כולם כבר עייפים. איבדת 800, למעלה מ-800 חיילים, וכולם צעירים. איבדת למעלה מ-800 חיילים. מי ייתן את הדין על הדם הזה ששפוך? מי ייתן? מי ייתן? 800 חיילים, המילואימניקים קורסים, יש מילואימניקים כבר מתאבדים, אין להם כוח, רק שומעים שהם צריכים לבוא עוד הפעם, לא שמעתם עליו שהתאבד. ממעלה אדומים, מילואימניק שקיבל עוד פעם צו, התאבד. המדינה קורסת, קורסת, ואין כוח אדם, ואם אתה תפתח חזית עם חזבאללה, 3 ימים הלך המדינה. אין מדינת ישראל. 3 ימים, לא יישאר זכר. מה תעשה אז? וברגע שכבר איראן, היא כבר אין לה איראן והמיליצות הפרו-איראניות שלה, זה כבר לא מה שהיה פעם, שהיא רק מתדלקת את הידי תמנון שלה, שאיראן מתדלקת את החמאס, מתדלקת את החיזבאללה, מתדלקת את החותים, מתדלקת את הערבים הטרוריסטים מבפנים, לא, איראן כבר הרתה בראש חודש ניסן, שהיא במתקפה חזיתית, תקדים היסטורי שלא קם מאז מדינת היהודים. איראן שלחה לך טונות של נשק, אני ראיתי את הטילים שהיא שלחה, טילי שיוט, טילים בליסטיים, זה טיל שעולה את האטמוספירה, יורד, נוחת, מוחק לך חצי עיר. מי אמר שיהיה לך עוד נס? וכבר שר הביטחון של אמריקה כבר אמר, אני לא יודע אם אנחנו נצליח להדוף מתקפה נוספת. הם כבר מתחילים לדבר איתך בגמגום. זה כבר לא מה שהיה. מה אתה תעשה?
וברגע שאיראן פתחה תחזית נגד המדינה, אז היא פתחה תחזית נגד המדינה. אתה גם לא יכול להגיד, אנחנו יש לנו אטום. כי אם אתה תאיים עם אטום, אתה נכנס אוטומטית לרשימה השחורה בכל מדינות העולם, שזה כבר נגד אמנת ג'נבה. אתה יכול לעשות איומים עם אטום, וגם אם אתה עושה איומים עם אטום, לפחות אתה צריך לממש אותם. שלא תהיה כלב נובח לא נושך, שלא ייקחו את המילים שלך כמו בדיחה. מי שיזרוק אטום הראשון, הוא הראשון שכל העולם מסמן אותו. כי העולם נאור, העולם יפה, העולם מיוחד, העולם נגד הוויילנס, נגד האלימות, נגד הטילים. אז איראן לא צריכה את האטום כדי לזרוק עליך. יש לה מספיק נשק יחד עם חיזבאללה לרסק את המדינה בתוך 3 ימים. ואתם חושבים שזה לא יקרה? הרי אמרתי לכם שרק עיוור שלא רואה את ההיסטוריה ולא קורא מה שכתוב בספרים הקדושים לא יודע מה הולך לקרות. אני יש לי איזה עניין, איזה אינטרס, אני לא מכניס אף אחד לפחד. אני אביא לכם גם את הפורמוליישן איך להינצל. חזל אומרים בצדיק ח' עמוד ב' מסכת סנהדרין, מה יעשה אדם וינצל ממלחמת גוג ומגוג? יעסוק בתורה וגמילות חסדים. וכל מי שלא יקרא בשם השם יועבד. הוא והמשפחה שלו וכולם ילכו לעבדון. אבל חייב שתהיה מלחמה. למה? כבר הבאתי כמה פעמים בשיעורים שלי את הרמב"ן על שיר השירים, פרק ח', על הפסוק ומאתיים לנוטרים לו, שכותב הרמב"ן שבשנת תף צדיק. אנחנו בתף שין פי דלד. זה אומר עוד 16 שנה, זה הקץ של בעיתה. אחי שינה יש היום. איך אומרת הגמרא סנהדרין צדיק ח', היום אם בקולו תשמעו. מה יקרה? מה הסיכוי? הלוואי, מה אני אגיד לכם? הלוואי. אבל זה היום אם בקולו תשמעו, זה החישנה. בעיתה זה הסוף של הכביש, dead end מה שנקרא. לא יכול להיות שיהיה יותר מזה, זה עוד 16 שנה. אנחנו באמצע תפשין פי ד' זה עוד 15 וחצי שנה. בתוך ה-15 וחצי שנה האלה המשיח צריך להופיע. אז אתה רואה כבר את התרחישים. אתה רואה מדינות נגד מדינת ישראל. מדינות בעולם הכירו במדינת פלסטין. אבל אנחנו גרים במדינה הזו. מי שואל מי אתם? זהו נגמר, אל תחשבו, לא לעולם חוסן. נגמר הסבלנות, השד האנטישמי יוצא מהבקבוק. איך אתה חושב שאתה תשרוד? ואתם פה באמריקה חושבים שאתם בטוחים? אני מכיר אנשים בצרפת אמרו לי שמורידים מהדלתות מזוזות. אנשים מצרפת אמרו לי, אנחנו מורידים מהדלתות מזוזות, כי אנחנו מפחדים. כבר נשים לא הולכות עם כיסוי ראש, שמות כובע בייסבול ויוצאות, כדי לא לשים כיסוי ראש. ומה אתם חושבים, שהערבים לא מזהים אותם? איך שהיא גמרה לתדלק את הרכב, הוא אומר לה, שבת שלום. יעני, אני יודע מי את, אל תחשבי שאני לא יודע שאת יהודיה. עוקצים אותם. מאז ומעולם צרפת הייתה נגד, הבליל הבדולח, בסופות במדבר ברוסיה, גם היא היה לה חלק בהכל צרפת. ולא רק צרפת, כל מדינות אירופה אנטישמיות. מה? ואמריקה לא? אתם יודעים כמה פלסטינים יש לכם פה? אתה לא מאמין שהמנהיגים של הדור הבא הם נגד מדינת ישראל. הרי תלך לארוורד, תלך לאוקספורד, תלך לכל האוניברסיטאות הכי אליטה כאן באמריקה, כולם אנטי-יהודים. אנטי-יהודים. אז הדור הישן, הם כאילו יותר מתונים. אז לא, להרגיע, מתישהו הדור הישן יתחלף, מי יעלה? מי המנהיגים הבאים של אמריקה? אלה שנמצאים באוניברסיטאות. אתה מבין שזה רק matter of time, עניין של זמן, לפני שכל הממשל והפרלמנט האמריקאי יתחלף, באלה שהם צעירים, שצעירים אוהבים רבולושן, לא יהיה כאן את מי להציל, חס ושלום, אם אתה לא תציל את עצמך. אתה מבין מה הולך לקרות? אז עכשיו בן אדם רואה את הכל, מבין שהמצב שלנו בטטה. בוא, אנחנו, בוא, let's read the map. בוא נקרא את המפה, בוא נהיה סטרילים, בוא נקרא מה הולך פה. מבחינה ביטחונית, המצב שלנו על הפנים. מבחינה כלכלית, מדינות כבר הפסיקו לעשות ייצוא ושיווק למדינת ישראל. אתם יודעים את זה? גם כמה מדינות לא מסכימות יותר לעשות עסקים עם ישראל? האינפלציה עלתה, החלטים עלו, אבטלה עלתה, מחירים בשמיים. אתה יודע כמה פעמים צריך לחשוב? 7 פעמים אני חושב אם להדליק מזגן או לא להדליק מזגן בבית. וחום אימה.
אתה יודע כמה עולה דלק, הכל קופץ, הכל קופץ. למה? צריך מישהו שיממן את המלחמה, והמלחמה הולכת וקורסת, וההישגים כל כך מינורים לעומת ההקרבה שהקריבו 800 חיילים, ואלפי חיילים פצועים, בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים. לא יכול... אני לא מדבר כבר על פצועי נפש. תפתחו את המוקד של איראן, עזרה ראשונה נפשית. תראו כמה הם כותבים מה קרה מאז תחילת תשפ"ד. כמה אנשים מתקשרים אליהם, הם כבר קורסים, אין להם אפילו כוח אדם לטפל באנשים עם בעיות נפש. ואנשים בגוש דן יושבים במסעדות, אוכלים, כאילו לא קרה כלום, כאילו לא הולך לקרות כלום. בדיוק מה שהיה לפני בית שני. בדיוק כמו הצעקות שצעקו הרבנים לפני השואה. לא חושבים שיקרה כלום, לא מאמינים שיבוא איזה אחד, היטלר יחסל את כולם, ואל גזמת. גם לפני נוח, כשבא נוח והזהיר אותם 120 שנה בנת התיבה, אמר להם, קומו, עוד מעט יביא הקדוש ברוך הוא מבול לעולם. היו צוחקים עליו, בוא נער, מה לקחת? מה לקחת? למה אתה כל כך דרמטי? למה אתה כל כך דרמטי? כשבא לוט לחתנים שלו, קומו, כי משחיתים אנחנו את המקום הזה, אמרו לי המלאכים. ומה הסתכלו עליו החתנים שלו? התחילו להתפוצץ מצחוק. בוא נע, סבא ג'פטו, איזה מלאכים, איזה אש מהשמיים. תגיד לי, מה אתה אכלת? קיבלת חופה? מה אתה? והיא כמצחק בעיני חתניו. ככה כתוב. לא האמינו שיבוא אסון על סדום ועמורה. אש מן השמיים, קדוש ברוך הוא החריב את כל הרי הכיכר. לא מאמינים. מי יכול להאמין שמדינת ישראל תיגמר? והיא תיגמר. כי במצב הזה, אפילו בלי מלחמה כוללת, אתה מבין שאתה הולך למטה-מטה. מבחינה ביטחונית, אם אתה פותח חזית עם חיזבאללה, אתה מת. נגמר, המלחמה עבודה. אבל גם בלי החזית עם החיזבאללה. יש דבר שנקרא פוסט-טראומה. עכשיו כל המדינה בטראומה. כולם עוד לא יודעים מה הולך לקרות. אז כולם בטראומה. אחרי שנגיד שיגמר המלחמה, יגיעו לאיזה הסכם עם העזתים, יגיעו לאיזה הסכם עם העולם, ונחזור לחיות כמו שהיה לפני המלחמה, which is not going to happen. אבל נגיד, אתה יודע מה יקרה? אז יתחילו המלחמת אחים. כשבא משה רבנו וגזר, אם כמות האדם ימותונה לב, וגזירת כל אדם ייפקד עליהם, לא השם של החני. אבל אם בריאה יברא השם ופצתה האדמה את פיה וירדו הם בכל אשר להם חיים שאולה. ואז ותפתח האדמה את פיה, אכלה את כולם. מה עשו העם? ואינו עשו העם. אמרו כולנו מתים, בוא נברח שלא ניפול גם אנחנו בתוך פי האדמה. הם התלוננו? לא. צעקו על משה? לא. אבל תראה אחר כך לקראת סוף הפרשה. צועק, באו אל משה ואהרון, אתם אימתם את עם אדוני, אתם אשמים. למה אתה לומד מכאן? כשאתה בתוך הטרגדיה, עוד לא, you didn't digest it, עוד לא process it, עוד לא הקלת. חכה, ייגמר המלחמה, תתחיל המלחמה, האזרחים מבפנים עוד יותר גרוע. וכבר אמרתי לכם שזה הדבר הראשון, number one killer של כל חברה, שזה מושך ימינה, וזה מושך שמאלה, וזה מושך זה, וזה רוצה את זה. מה אתה יכול לעשות? 20 שנה אותו ראש ממשלה בשלטון, היה אכפת לו מהגרעין האיראני, הגרעין האיראני, הגרעין האיראני. הלך הוציא טריליונים של כסף כדי ללכת להביא קלסרים מטהרן, הלך כדי להוכיח לעולם שיש להם גרעין, ומול העיניים שלו מתחת לאף שלו חופרים לך מדינת טרור בעזה בצפון, בעזה בדרום ובחיזבאללה בצפון. וחיזבאללה הרבה יותר חזק מהעזתים, כמה פעמים אמרתי, העזתים שראה את הצילומים, רואה אותם באים על קפקפים וטויוטה. מה, איך הם באו? ראיתי שם גם איזה אחד זקן על צולע על יריחו בא לבזוז. אנשים מעזה שהם לא חיזבאללה, שהם לא חמאסניקים, באו לעזור לחמאסניקים. למה? יאללה, הודרוב, תודרוב. אצל כוח ארדואן של חיזבאללה זה לא מה שיקרה. מה אתם חושבים? שטורקיה לא נגדנו? טורקיה סונט שלנו, וקוריאה והצפונית סונט שלנו, עם רוסיה וסין, כולם בקואליציה אחת נגדנו. מה אתה חושב שאתה עושה מוביל את כל העם לטרגדיה?
ורבותיי, לב מלכים ושרים ביד השם. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל כדי להחריב את הכל. אני שואל אתכם, יבוא המשיח מחר בעזרת השם. יבוא המשיח, הוא יבנה את המדינה של הקדוש ברוך הוא על המדינה של הציונים? בחיים לא. מה אתה חושב שזה הולך להיות תמ"א 38? שהקדוש ברוך הוא רק עושה אקסטנשן למדינה של הציונים? ואז מה יגידו? הציונים, אנחנו הקמנו את המדינה, לא הקדוש ברוך הוא. אז מה צריך לעשות? פינוי בינוי. פינוי בינוי. יבוא המשיח, לפני שיבוא המשיח, הכל יחרב. לא יישאר כלום. ואז, אחרי שתחרב המדינה, והתקיים דברי הזוהר בדף למד ב' זוהר פרשת ועירה, עתידים בני ישמעאל לעורר מלחמות קשות בעולם. אתה יודע איזה מלחמות עתיד בני ישמעאל לעורר? ויעשו איתם מלחמה בני אדום. למה האמריקאים יבואו להילחם איתם? חד על הים, חד על היבשה, אחד סמוך לירושלים. והארץ לא תימסר לבני אדום, אומר הזוהר. אלא בני ישמעאל עתידים לשלוט על מדינת ישראל 9 חודשים. על מה 9 חודשים? על הברית מילה שבבשר שלהם, שעדיין עושים ברית מילה, אז הקדוש ברוך הוא פורע מהם. תפתחו את הזוהר ועירה למדבט. וי, לאוז זמנד. דה שרל, לא היה לבלד. ותהי שרי עקרה, אין לבלד. שבא שרה לבעלה אברהם, הננה שפחתי אגר, אולי יבנה ממנה, כאן אנחנו נפלנו. כאן נפלנו ארור היום שנולד ישמעאל בעולם, ועד היום אנחנו סובלים מבני ישמעאל, בגלל ששרה אמנו נתנה את שפחתה בחיק בעלה אברהם, ומעוונות שלנו אתה תראה שעד היום אנחנו סובלים מבני ישמעאל, ויותר גרוע מבני ישמעאל זה הערב רב שבתוכנו, כמו שכותב הזוהר פנחס רש למד ב', שיותר צרות שעושים הערב רב לישראל, יותר גרוע מאשר אומות העולם לישראל. יכול להיות דבר כזה? שרוצים לגייס בחורי ישיבה? ולא רוצים שילמדו תורה? אם כל התל אביב ניקים היו מתגייסים, עוד הכרשתי. ואם אתם לא זה שקיצצתם את הצבא כי אמרתם לא צריך צבא גדול, הכרשתי. ואם לא כל הצבא, כל הצבא, כולם היו פייטרים, עוד הכרשתי. אבל רק 10% מהצבא פייטרים. רק 10%. את התלמידי ישיבה החנונים אתם צריכים, אה? את אלה שלומדים תורה, כי אתם לא מאמינים בתורה. אתם לא מאמינים. חזל אומרים בצדיק ט' ממסכת בסנדרין, יחידה מכופר, יחידה ממין, אפיקורס, דאמר, מה יענו לנו רבנן? מה מועילים לנו הרבנים? מה מועילה לנו התורה? לא מועילה הם בכל אשר להם חיים שעולה. אבל עד שזה יקרה, מילאו את כל הארץ בסיסמה, יחד ננצח. יחד ננצח, על מי אתם עובדים? לא יהיה בחיים יחד, כי יש כאן שתי עמים, ישראל וערב רב, קליפה וקדושה, חושך ואור, אפלה ואורה, זה בחיים לא יהיה יחד, זה שמן ומים, זה אין מוספלייר, זה לא יהיה בחיים הומוגני, יש קליפה ויש קדושה. וכשאתה רואה את כל התרחישים שהקדוש ברוך הוא מראה לנו, עוד מלפני שמחת תורה, מלפני שמחת תורה, עוד מההפגנות הסוערות נגד המדינה, אבל נבחרו 64 מנדטים בבחירות דמוקרטיות. אני לא מבין בכלל למה צריך בחירות אם בית המשפט קובע על הכל במדינה. לא צריך, ומי בכלל בחר את השופטים? הם לא נבחרי עם. מלא הפוליטיקאים הם נבחרי עם. אבל השופטים שבשום מדינה אין לזה אח ורע. שקומץ של שופטים שסחבק מביא את סחבו וחבר מביא חבר וכולם על אותו רעיון, אג'נדה שהם המחליטים על המדינה. כמה אנחנו צריכים לכוון בברכה שיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה? כמה צריך לכוון בזה? רק מה? הקדוש ברוך הוא שם אותנו בידיים שלהם כי אנחנו לא בסדר. אם היינו בסדר, כמעט אויביהם מכניע ועל שונאיהם משיב ידי, רק לא בסדר. לא בסדר. אז כשאתה רואה שבא שמחת תורה, עוד לא נתנו לעשות תקפות בהפרדה. רון חולדאי יצא. תל אביבים יצאו.
אבל תפילות של המוסלמים בהפרדה, זה מותר. תראה איפה אתה חי במדינת היהודים. אמריקה אין דבר כזה. אמריקה מכבדים את היהודים יותר מאשר מדינת היהודים. אז כמה אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ישתוק? בוא תסביר לי, כמה אתה רוצה שהוא ישתוק? עד מתי הוא ישתוק? אז הביא טרגדיה, וואחה טרגדיה בשבעה באוקטובר. לא למדו. אמר, נזרוק להם עוד טילים מאיראן. נראה אולי, אולי התעוררו. לא מתעוררים. וזה לא ייגמר. כי המדינה שוקעת מבחינה כלכלית, גם הוצאות המלחמה, גם אין הכנסות כי הרבה מדינות חרימו אותנו, איבדת את הזירה הבינלאומית שלך, אין לך כוח הסברה, נכנסת לרשימה השחורה של האום, אתה נמצא עם תנועות טרור ביחד באותה רשימה, נכנסת לטאקל רציני מאוד עם מנקל סם from United States of America, נכנסת לטאקל עצום עם ביידן, עם כל המערכה שלו, לא שולחים לך כבר הספקה. מבחינת חיילים, אתה בכוח אדם מינוס, המילואים ניקים עייפים תשושים כבר, אתה שולח סדירניקים שאין להם בכלל ניסיון, הולכים להפיל לך את כל ה... את כולם, הורגים אותם כמו זבובים, בלי שום הכנה לכניסת השטח, על ידי מצלמות, על ידי רחפנים, על ידי כוח הנדסה, על ידי כלבים, כלום, שולח אותם ככה לרפיח, וסינואר חוגג מבפנים, לא הגעתם ל-80% מתוך המנערות שלהם, רק תשאיר את זה ככה, המדינה קורסת, בלי מלחמה. לא צריך מלחמה, בוא תערוס, תשאיר את זה ככה, as is, ככה, תראה מה יקרה למדינה עוד שנה. לא יישאר, לא יישאר, זה לא יחזיק מעמד, זה לא יחזיק מעמד. אתה רואה... כשאתה רואה את כל המצב הזה, שהמצב הזה הוא באמת בחירה, אז מה, אתה בא לייאש אותנו? לא, בדיוק הפוך. באתי לעודד אתכם, שכשאתם תראו שזה הולך להיות יותר גרוע, אנחנו מתקרבים לגאולה. בדף י"ז, מסכת מגילה, הגמרא אומרת, שם המלחמה, התחלת הגאולה היא. וכשאתה רואה את כל המהלכים האלה, שזה מהלכים שמימיים, הרי לא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. זה הקדוש ברוך הוא לא יזב אותנו וישב שם למעלה ומשאיר אותנו להתבשל בו. חס ושלום. רק כל המהלכים האלה זה מהלכים מעט השם לראות שהתקיימו דברי הנביאים. יחזקאל למתחת למתת, זכריה י' ג' י' ד', גמרא סנדרין פרק חלק, זוהר בעשרות מקומות, מדרשים בעשרות מקומות, שמדברים על מלחמה כוללת, שמדברים על גוג ומגוג, שמדברים, הכל עומד להתקיים. אתה רואה שזה עומד להתקיים. אז אתה בתקווה, בדיוק הפוך, אתה לא צריך להיכנס לדכדוך. אומרת הגמרא כ"ד במסכת מכות, שראו שועל יוצא מבית קודש הקודשים, התחיל רבי עקיבא צוחק, התחילו החכמים בוכים. אמר להם, אמרו לו, למה אתה צוחק? אמרו לו, למה אתם בוכים? שואל אותם רבי עקיבא. אמרו לו, אנחנו בוכים, למה? מקום שכתוב, הזר הקרב יומת שועל הולך בו? הר הבית שמם שועלים הולכים בו? מה, זה לא חמור? אמר להם, לכן אני צוחק. בגלל שאני רואה שהתקיימה הפורענות, אני יודע עכשיו שתתקיים גם הנחמה. כשאנחנו עכשיו רואים שמתחילה פורענות להתקיים, אנחנו צריכים להיות שמחים כי עוד מעט תתקיים הנחמה. אז מה תפקידנו בכוח? כל אחד יציל את עצמו בראש ובראשונה תורה וגמילות חסדים. ומובטח לך שזה הרטנה, זה הרב של רבי עקיבא בן יוסף, רבי אליעזר הגדול, מבטיח לך, יפול מצדך אלף ורבבה מימיניך ואליך לא ייגש. למה? בגלל שאתה הולך עם הקדוש ברוך הוא ולומד תורה ועוסק בלות חסדים. אין לך דבר יותר גדול מזה. אבל תדעו, תדעו איזה תקופה אנחנו חיים. אנחנו אולי נזכה ביחי יכון וביום יכון, שנראה את משיח צדקנו ואת בית המקדש. לפי הרמב"ן זה נכדים שלנו ודאי, אני לא מדבר על נינים. נכדים ודאי, ילדים גם. לא נשאר עוד הרבה. לכביש לפי הרמב"ן נגמר. למה הוא אומר 200 לא נותרים לו? 200 שנה לפני שהסתיים האלף. 200 שנה לפני שהסתיים האלף זה עוד 15 שנה וחצי. בדיוק מה שהזכרתי לכם. אתה מבין מה הולך לקרות? אתה מבין כמה אנחנו צריכים לזכות, להחזיק בעשר אצבעות בעבודת השם, להמשיך לקוות, אף על פי שהתמאמה אחה כלו, להמשיך לקוות וללמוד תורה ולהיות ירא שמיים ולעשות מצוות וגמילות חסדים, זה הדבר היחיד שיכול להציל אותך.
מה יציל אותך? מה? נשק יציל אותך? חדר אטום יציל אותך? אתם יודעים שטילים של חיזבאללה חודרים גם מקלטים וממדים? מה אתה חושב? שזה הסקאדים שזרק סדאם חוסיין לפני 20-30 שנה? הכל נהיה עם הג'ויסטיק באוויר, הם מנתבים לך את הטילים. אתה מבין שאין סיכוי בריאלי, ברציונל, שהמדינה הולכת לשרוד את זה. אין, ברציונל, ברציונל, אין סיכוי. אם יד השם עויה והקדוש ברוך הוא יצא ביום ההוא ונלחם כי ילחמו ביום קרב, אז יש לנו כוח בלתי קונבנציונלי. מי זה השם? מי זה אמר והיה השם לא ציווה? אפילו כל העולם יהיה נגדנו, הקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם. מה הבעיה? לא אמר רבי אליהו איתמרי, גוג ומגוג, אם תריה 70, לרמוז לך ל-70, 70 מדינות של אומות העולם, שכל 70 אומות העולם יהיו נגדנו. אבל אם יש לכבשה הזאת רועה, הוא מציל אותה, שנאמר השם רועי, לא אחסר. ולכן, לא באתי לייאש אתכם, באתי רק לפתוח לכם את העיניים, לראות את המצב העגום מכל החזיתות שהמדינה נמצאת. ביטחוני, כלכלי, חברתי, מדיני, משפטי, מכל החזיתות. הראיתי לכם עין בעין איך כל המצב קטסטרופלי. ועכשיו תוריד את הראש ממשלה הזה, את מי תקים במקומו? את מי? את הליצן השני ההוא? את מי תקים? לא, אני שואל אתכם, את מי? אתה מבין שאין. איש אשר בעיניו יעשה. גם הוא לא מתפקד בתור ראש ממשלה. הוא כבר די, הוא גמור. הוא שרוף גם, אף אחד לא יבחר אותו יותר. אבל גם אם תגיד שהוא יעלה עוד הפעם, הרי ברור שפשוט שהמפלגות החרדיות צריכות לצאת עכשיו מהממשלה. זה פשוט. רוצים לגייס את הילדים שלכם, אתם תמשיכו להישאר בממשלה, אז תיפול לממשלה, אז יעלה עוד הפעם בחירות. אז עוד פעם, כל המדינה בקיצור חרבודה, אבל כל המדינה. הכל הולך לתאום, עגלה שמתגלגלת במהירות לתאום, מכל הבחינות, מכל החזיתות. אז מה התפקיד שלנו? תפקיד שלנו, תתחזק בתורה וגמילות חסדים. תתחזק בדבקות בבורא ברוך הוא. מובטח לך שיפול מצדך אלף ורבבה בימיניך ואליך לא ייגש, כי הקדוש ברוך הוא שומר עליך. לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, כי השם שומר עליך. אז אם אתה תהיה חכם, אתה תתחיל להתחזק, לחמש את עצמך בתחמושת, כמו שעשה יוסף בשנות הסבא, שהתכונן לשנות הרעב. עומדות לבוא שנים לא פשוטות, אבל אתה תהיה חכם, תדבק בהקדוש ברוך הוא. שתבח שמו הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו כבר, ולא יכול לגאול אותנו עד שלא יארס ויבנה הכל נקי מחדש. העולם מלא זימה, מלא פריצות, מלא שקר, מלא כעס, מלא שנאה ליהדות. הערב רב שולטים, הבית המשפט שולט, הפריצות, הכל שולט. אז איך אתה רוצה שיבוא משיח צדקנו, שהוא שיא התואר, שיא השלמות, יבוא לתוך הביוב הזה? אז מה עושים? הורסים ובונים מחדש. אבל תדע שאנחנו לקראת השלב של ההורסים. אז אני בתור הקבלן, אני בא ואני אומר לכם, אוטוטו פינוי בינוי. איקונו, אל תכנסו לפאניקות. בדיוק הפוך. לא יקרה לך כלום, אם אתה עם הקדוש ברוך הוא עד רבה, את אשר יגורתי בא לי, אם אתה תפחד יקרה לך משהו, לא צריך לפחד, לא צריך להיכנס להיסטריה, אבל צריך להבין באיזה תקופה אנחנו חיים. ורק עיוור לא יסכים לכל מה שאמרתי עכשיו. כי כל מה שאמרתי עכשיו זה דפוסי התנהגות שחוזרים בהיסטוריה. לפני השואה, לפני חורבן בית ראשון, לפני חורבן בית שני, לפני מה שהיה אז קורה היום. מה שהיה הוא שיהיה, היסטוריה חוזרת על עצמה. ואם אתה לא רואה מה עומד לקרות, אז אתה עיוור. אתה רוצה לטמון את הראש שלך בצלחת להגיד הכל טוב, אנחנו ידינו על העליונה? תעשה את זה. ככה אמרו ראש אקה, ראש המוסד, שר הביטחון, הרמטכ"ל, המפכ"ל, ובא להם כמו בום 7 באוקטובר. והראה להם, תראו מה זה, אתם חושבים שאתם ידכם על העליונה? כלום אתם לא יודעים. שום דבר. חבורה של הספסוף, הספסופים עם כפכפים הגיעו להרוג אתכם ולבזוז. ושבע שעות המדינה לא ידעה כלום, 7 שעות. תגיד לי אם לא היה משטף מבפנים. נורא והיום מה שהולך. אז אם אתה רוצה באמת להסתכל שהקדוש ברוך הוא, איך הוא מנהל את העולם שלו, ולהבין באיזה תקופה אתה חי, אז תתכונן. השתבח הבורא ברוך הוא אוהב אותנו.
לא רוצה לתת לנו צרות. מי שהוא באמת בא לשיעורי תורה, מי שבאמת מארגן שיעורי תורה, מי שבאמת עוזר לאחרים מסכנים, ונותן לאחיו יד ולחלש יאמר חזק, מי שבאמת משתדל לתקן את נפשו וללמוד תורה ולעשות מצוות, אז לא צריך להיכנס לפאניקה. אבל מי שהוא חושב שכוחי ועוצם ידי וצהל יציל אותו, והמפכ"ל יציל אותו, והרמטכ"ל יציל אותו, ובית המשפט יציל אותו, אז אומרת הגמרא בבבא צדיק א', מנדר החיץ לאון דילי דילאון, מי שמאמין להם, הקדוש ברוך הוא שם אותו בידיים שלהם. אתה חושב שהם יצילו אותך? בבקשה שיצילו אותך, נראה. הלא לא יותר גדול מיוסף הצדיק שבא לשר המשקים ואמר לו, כי אם זכרתני והזכרתני, אני מאמין בך. אני מאמין שאתה לא תשכח אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, say what? What? אצל מי אתה עושה השתדלות? אצל אחמד? אצל מי אתה עושה השתדלות? נתן אותו הקדוש ברוך הוא בידיים שלו, ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. לא זכר כנגד זכרתני, וישכחהו כנגד זכרתני. ואם מקץ שנתיים ימים, אומרת הגמרא, הכל היה צריך להיות לפני, רק הוא בטח בערבי הזה, שנתיים ימים הכל נדחה. כל החלום הכל נדחה שנתיים ימים, כי אתה פותח בבני אדם. אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים, שהוא אב הרחמן, שהוא אוהב אותנו, שהוא רוצה לטובתנו, שהוא רוצה שנחזור בתשובה, שהוא רוצה לקרב אותנו אליו, שהוא רוצה להביא כבר את המשיח, שהוא רוצה לנקות את העולם, לעשות ניקיון. אבל כל התהליכים האלה דורשים מאיתנו הבנה באיזה תקופה אנחנו חיים. אז איזה תקופה אנחנו חיים? לפני הגאולה, ממש לפני הגאולה. אז אנחנו צריכים, המטרה שלנו זה להתחזק בעבודת השם, ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו ברכה ומזל והצלחה וחיים טובים ומשאלות ליבנו לטובה.